מקווה רק שלא ייפול עלינו איזה מטאור או משהו. מטאור? למה מטאור? לא יודע, נראה שכל פעם שאנחנו בדרך להיפגש קורה משהו. היי, מצאתם את שמוליק ורוחלה? כן, תודה. שלך יום נעים. בחורה שעברנו עכשיו, תתארי לי אותה. צעירה, 16-17 כזה? זו הבחורה מהבוקר. שלא הייתי כאן עד עכשיו. אז הנה, עכשיו את פה. נו, בא. איזה מים קאטו. הכל בסדר. בואי נלך מכאן. המים בסדר? מעולים. אוקיי.